מה לגבי מהירות יחסית? בואו נתחיל עם האלסטית. באלסטית המהירות היחסית משתנה במודל, נכון? פשוט משנה כיוון. נכון? מה קורה בפלסטית? מה המהירות היחסית בהתנגשות פלסטית אחרי ההתנגשות? אפס. אפס, נכון? הם נעים יחד. אז המהירות היחסית בסוף, אני ארשום דלתה U, בסדר? היא אפס. הם נעים ביחד. ומה קורה ברטה? המהירות היחסית בהתחלה היא אפס, נכון? מתחילים יחד, נכון? אם יחד, בואו נעשה מסיים יחד, אוקיי? ישנה מיום הזה אפס. אז במה? ישנה מקרים זה המתקע, שאתה מראה מירות יחסית. מירות יחסית, פה מירות יחסית, מירות יחסית זה הפרש מירות של הגופים. אם אני הולך ב-5 מטר לשנייה, ואתה רץ אחריי ב-3 מטר לשנייה, אז יחסית אליך אני ב-2 מטר לשנייה. ההפרש, נכון? אתה רואה אותי מתקדם בשני מטר בשנייה. אז מה זה אומר? שכל מהירות היחסית גדלה, כי התחילה כאפס, והיא הופכת למשהו אחר. פה היא קטנה, היא התחילה כמשהו, והיא הופכת להיות אפס. פה היא קטנה ופה היא קטנה. אוקיי? סיימנו את הפעולה הזאת. משלמים? מסיימים מה? מסיימים ביחד. אחד מהנעים הזה, עשיתי ארוכה. נעים. נעים ביחד, אבל זה הפך למסיימים ביחד. הם מסיימים דבוקים זה לזה, וברטה הם מתחילים דבוקים זה לזה. טוב. מה זה קטנה? אה, זה קטנה. אני מסיים את כאפס, אני יותר חסר. זה קטנה. טוב, עכשיו... בעצם, כמה זמן יש? 10 דקות. לא. 10 דקות. אתה הולך ב-10 דקות? אני מנהל את 10 דקות. באמת? מצב כאילו, אם... טוב, אז תראו, אני אגיד לכם מה אני רוצה שתעשו גם בחוברת. בסדר? אני מוחק את זה, בסדר? בסדר. אני רוצה שתלמדו בעל פה, כאילו שתכירו, את המקרים המיוחדים הבאים, אוקיי? שזה 4-5 מקרים מיוחדים להכיר. אחד מהם זה מסה פוגעת אלסטית ומסה במנוחה. אוקיי? פגיעה אלסטית, חד מימדית, ככה, בום, ומסה במנוחה. כמו כדור בליארד. אוקיי? אתם מכירים את זה? כן. מה יקרה? הוא ייעצר והוא יקבל את אותה מהירות. אפשר להוכיח את זה מהמשוואות? רגע, מה אמרה? אני לא אעבור אתכם על זה כי אין זמן. יש כמה מקרים שכדאי להכיר בעל פה, כי מופיעים הרבה בשאלות. אז המקרה הראשון זה פגיעה אלסטית של גוף, בגוף עם אותה מסה במיוחד, ופגיעה חד-ממדית, אוקיי? זה גם אפשר דו-ממדית, כן? אם הוא במיוחד והוא פוגע בו ככה, אז הוא יעוף ככה, נכון? 90 מעלות. נכון. אה, עשיתם את זה? 90 מעלות. אז... אז מה? זה הכל בתחילת החוברת. תתחילו לקרוא בחוברת, אתם תראו את המקרים האלה. מקרה שני זה פגיעה אלסטית של גוף קיר, ככה, בניצב. אפשר להוכיח שהוא פוגע וחוזר, באותה מהירות. זהו. פגיעה בזווית וחוזר בחוזר. זהו. מקרה הבא זה פגיעה בזווית, ואז הוא חוזר באותה זווית שהוא פגע, ובאותה מהירות. זה המקרה הבא. איך אני מסבר? סבבה, אז, אבל אם אתם זוכרים איך להוכיח, אתם יודעים איך זה עובד, כן. נכון, רק שתדעו את זה, שתבינו איך להשתמש בזה. מקרה נוסף זה פגיעה כמו פה, מהירות, מסה. מסה רק שהמסה לא שוות, אוקיי? ולהבין מה קורה כשהמסה הזאת גדולה יותר מזאת, כשהמסה הזאת קטנה יותר מזאת. זה הכל מחוברת ואתם יכולים לראות את זה. זה כאילו שזה פוגע בגוף של המנופה. נכון, הכוונה פה היא של המנופה. ומקרה אחרון זה מסה פוגעת במסה שווה, כמו בו, המנופה המסה הזאת, אבל התנגשות פלסטית. ולהבין איך מחשבים כמה אנרגיה הלכה לאיבוד. הדרך היא מאוד פשוטה, הוא פשוט פוגע, אתם מוצאים את ה-U
משותף שלהם, לפי חוק של מורתנה, ואז אתם עושים אנרגיה התחלתית, אנרגיה התחלתית, חצי M ו-0 בריבוע, ו-W עם האנרגיה, והאנרגיה הסופית זה חצי 2M, כפול לגוף אחד עכשיו, ממסה כפולה, נכון, הם נדבקו, כפול U בריבוע, ותהיו מצאתם, אז תציבו, ואפשר לראות שנראה לי חצי מהאנרגיה הולכת לראות. תראו שזה יהיה חצי. אפשר לראות את זה. אפשר לראות, כן, מה עושה? אפשר לראות. אז אלה 5 מקרים שבדרך כלל אני מלמד אותם ומראה אותם, אבל אין זמן, אז יחד. נוחק? זה הכל בחומר, תתראו. בסדר? וואי, עשינו גם שאלות משולבות. ואין כאילו דברים שונים. כן. אוקיי, בחומר הזה. אז תראו, שאלות משולבות. שאלות משולבות, הכוונה לשאלות שהגוף נגיד הוא נופל ככה, פוגע בכדור, אז מכאן לכאן יש לנו אנרגיות. זאת לא מעגלית אנכית, נכון? אז אם אתם מביאים את הגובה של התחיל, מוצאים את המהירות שהוא מגיע לגבוה, לי. עכשיו יש התנגשות. נגיד שהגובה של התנגשות היא אלסטית, סבבה? אז אתם עושים פה עכשיו שאלה. תמיד אומרים לי איזה התנגשות? נגיד לך. אם לא, אז לא. עכשיו התנגשות פה, עכשיו אתם עושים עכשיו התנגשות, ומגלים מה המהירות שלו אחרי התנגשות, ואז הוא יוצא איתה הלאה. עכשיו אולי הוא עושה איזו זריקה אופקית. מה זריקה אופקית? הוא קיבל מהירות אופקית, נכון? אז הוא יכול לעשות ככה. או אולי לחילופין אמרו שהוא נכנס למסילה ומקווץ פה איזה קפיץ. אז זה אנרגיות. אוקיי? סבבה. עוד סוג של שאלות. אני פשוט אומר לכם לכל מיני דברים שתתקלו בהם. הכל בחוברת, כן? תעשו מה... חוברת... זה ממש חוברת התשובות? זה חוברת הכי טובה שעשינו. סוג נוסף של שאלות משולבות זה, נו, מה שנקרא מטוטלת בליסטית. שכל הרעיון בה זה שיש לכם פה גוש עץ, ואתם יורים פה כדור שעובר, כדור מגיע עם מהירות, נכנס. ורק שהוא נעץ. עכשיו, אם זה התנגשות פלסטית, כאילו, אם הכדור נכנס והוא לא יוצא החוצה, זה התנגשות פלסטית, נכון? כן. הם נעים יחד. ואם כן, יש... אז עכשיו, אני אגיד עוד שנייה, אז עכשיו מה שקורה, אתם עושים פה תאה, מוצאים את המהירות U, U של העסק הזה, ואז עושים אנרגיות כדי למצוא לאיזה גובה עולה. מהכדור? כל העסק הזה, הסכום הזה. אז אתם יודעים שפה האנרגיה חצי U בריבוע, פה האנרגיה MGH, נכון? והן צריכות להיות שוות, כי אחרי ההתנגשות אין יותר עבודה. אבל שימו לב שאסור להגיד שהאנרגיה פה ופה שלנו, כי בזמן ההתנגשות יש אובדן אנרגיה, בשלב של התנע. אבל אחרי ההתנגשות זה שלב חדש, עונה עם מהירות U, וזהו, מפה יש לנו... נכון, כי הכוח היחיד שפה איזה T, הוא ניצב במסגרת. מאחוז? אולי עד כאילו... אולי עד איזשהו גובה H, שאותו מוציא. ועל ידי זה שאתה מוצא אותו, אתה יכול למצוא את U. אבל אם אתה מוצא את U, אתה יכול למצוא את המהירות של ה... ואיזה ש-T ניצא במסגרת? T תמיד ניצא במסגרת. T הוא פועל בניצא במסגרת. וואלה. זו תכונה של פרופיל. אוקיי, עכשיו הדבר הכי חשוב. הדוגמאות הכי חשובות, שהן הכי אוהבים לתת, ויש את זה גם בחוברת, זה דוגמאות שבהן יש התנגשות, אבל לא נשמע אנטנה, אוקיי? ואני רוצה שתבינו מתי זה קורה. יש התנגשות אבל לא נשמע אנטנה? כן. עכשיו, דוגמה הכי נפוצה, זה מה שהראיתי לכם עם הקיר, אוקיי? אם הכדור פוגע בקיר, יש פה התנגשות, נכון? יש. הוא בא עם מהירות V, נגיד ההתנגשות היא אלסטית. אתם יודעים שהוא חוזר עם מהירות V, נכון? אנטנה בהתחלה היה MV לפה, עכשיו הוא MV לפה, אנטנה השתנה. אנטנה שלו היה 0 ונשאר 0, כי זה קיר, הוא לא זז. נכון? אז אנטנה לא נשמע, אנטנה הכולל של שני הגופים. נכון? בהתחלה היה MV לפה, עכשיו יש MV לפה. זה וקטור, נכון? זה... אז המסקנה היא, מתי לא נשמע אנטנה? כשהגופים שמתנגשים הם לא הגופים היחידים שאפילו מתקף. אם הוא היה מפעיל עליו מתקף, והוא מפעיל עליו מתקף, וזהו, ואין לו מתקף, אז נשמר אתם. אבל מה שקורה פה במציאות זה שהכדור פוגע בקיר,
הקיר מוחזק על ידי הרצפה, הרצפה מפעילה על הקיר מתקף ומונעת ממנו לזוז. אם זה היה קיר מרחף כזה, לא מורה. כמו במשחק הזה, כמו במשחק הזה. איזה משחק? זה, יש משחק כזה, יש נתן צריך עם זה, וזז כזה. אה, אוקיי. אז לא היה זה. אז בקיצור, הפואנטה היא כזאת. כשיש מחסום כלשהו, משהו שמחובר לרצפה, לקרקע, למסילה כלשהי שלא יכולה לזוז, הדברים האלה קוראים לכך שלא ישנה אותנה, כי הם לא יכולים לזוז. הם היו אמורים לזוז, אבל הם לא יכולים. הדוגמה האחרונה שאני אתן לכם, הכי קלאסית, זה מקרים כאלו. יש לכם נגיד כרכרה כזאת, יש לכם עגלה או משהו? כרכרה. כרכרה, עגלה, וזורקים לפה כדור. עכשיו, הכדור מגיע לפה, יש לו מהירות לכאן, נכון? לעשות את זה. עכשיו, זה התנגשות דו-ממדית. יש לו אורכי מהירות לפה, אורכי מהירות לפה, נכון? עכשיו, הרכיב, אחרי שהוא פוגע פה, מה קורה לנו במערכת? מזעזע ימינה, נכון? הטנע שהיה פה נעלם. למה? הרי יש פה התנגשות, למה יש לי מוקד? זה עובד לרצפה. הרצפה מונעת בעצם. אם לא הייתה הרצפה, העסק היה ממשיך ככה. זה יכול להקפיץ אותו. אבל הרצפה מונעת. מה, שיקרה את זה עובדת עם הכלום? בסדר, אם לא הייתה רצפה. אם הייתה רצפה, קרקעה בוואקום, בחלל, פוגע בכדור, אז אני אזוז, ואתן להישמר בכל ציר. עכשיו, למה הדוגמה הזו חשובה יותר מזאת? כי פה אתם רואים דוגמה מיוחדת, שיש שימור תנע בציר אחד, אבל בציר הזה, אז אתם צריכים להגיד שבציר Y אין שימור תנע. למה זה משמעותי יותר כאלה? ובציר Y, בציר X, התנע ישמר. אז המשוואה תהיה, אתם תעשו MV, שזה VX כאילו, וזה צריך להיות שווה ל-M ועוד M, כפול U. זה התנגשות קלאסית אחרת, זה נניח. ואתם פשוט צריכים למצוא את הרכיב X להציב, ואז תמצאו את המהירות המשותפת שלהם דרך. אוקיי? זה בגדול כל הדברים החשובים. שימו לב לדברים כאלה. קרקע, קיר, מסילה. אם יש לכם כדור, נגיד יש פה מסילה, הכדור מתנגש, לא יודע. אז כל פעם מה קורה לתנע האופי שלו? משתנה, הוא לא נשמע, כי יש פה קיר, אבל הטנע האנכי נשמע, כי הוא לא פועל עליו מתקף בכיוון האנכי. רק בכיוון הקיר מפעיל נורמל עליו. הנורמל פועל בנצב. אז הנורמל מפעיל מתקף על הכדור, הוא משנה לו את זה. הדבר האחרון למה שאתה שאלת, זה הדבר מתקף. זו שאלה סופר חשובה, זה בדרך כלל הסעיף האחרון בשאלות, ואני רוצה להראות אתכם אותו. תהיו חזקים. אם, נגיד, הייתה איזושהי התנגשות, כאילו נעשה מספרים, מישהו בא פה, הטנע שלו 10, הוא בא פה, הטנע שלו 20, זה הסבא, זה הילד, הם מתנגשים זה בזה, נכון? זה השאלה. עכשיו, 10 או 20? לא, אני... אוקיי, כן, עשיתי משהו. נכון והסבא. אז הנכד והסבא, באים, מתנגשים זה בזה, עכשיו, האם נשמע הטנע יכול לקרות? כן. זה לשני הצירים? חייב להישמע כי אין פה כוחות חיצוניים, אין פה איזה קיר או משהו. אז הטנע שהיה לו בציר X חייב להיות גם אחר כך. זה הייתה התנגשות קלאסית, נכון? ממשיכים ביחד. ממשיכו יחד. אז אם ממשיכים יחד מפה, והרכיב של הטנע פה צריך להיות 10, ופה צריך להיות 20. אין מה לעשות. אוקיי? ואז אפשר למצוא את הטנע השחור. עכשיו, הפואנטה היא... נגיד שואלים אתכם עכשיו, מה המתקף שפעל על הסבא? אוקיי? זה מה שאלה. או מה המתקף שפעל על האידיוט הזה? אז הרעיון הוא, אנחנו עושים פה שקול, השקול יוצא פה שורש 50 מיליון, לא, אני מבלבל משהו, שורש 50. נכון, זה בריבוע ועוד זה בריבוע, שורש. אז, ויוצא גם איזשהו כיוון, נכון? עושים טנגנס, אלפא שווה 10 ו-10. עשית את הזווית פה, בסדר? עמדי? כן. עכשיו, אז זה אומר שעל הסבא יש לו טנע לפה, סופי, של שורש 5, כבר נגיד, וזווית של 22 מעלות. ולפני כן היה לו וקטור כזה של 10,
מה השינוי? אוקיי? השינוי זה הפרש בין הווקטור הזה וזה. כי מתקף שווה לשינוי בטענה, אתם זוכרים את זה. אז שורש של 500 בריבוע ועוד שורש של 10 בריבוע. אז מה שצריך לעשות היא בעצם איך עושים חיסור וקטורים? צריך לחסר כל רכיב בנפרד. צריך לחשב את הרכיב הזה, כשאנחנו נגיד כמה. צריך לחשב את הרכיב הזה. ואז איך עושים חיסור? עושים זה פחות זה. נציב Y. ואז קבלים איזשהו מספר. זה פחות 0, אין לו רכיב Y. קבלים איזשהו מספר, ואז מוציאים את הוקטור השקול. מבינים? זה בריבוע וזה בריבוע השורש. כן, אז נגיד פה על 10 באמת. אז יוצא לו, פה פחות זה 0, פה היה 20, פחות 0 זה 20, אז הקו שבא אליו זה 20 ימינה. וזה גרם לכך שיהיה לו תנא לפה, כי היה לו רכיב לפה ועכשיו יש לו רכיב לפה. זה בגדול, לא דייקתי פה במספרים ובדברים, אבל זה הרעיון, אוקיי? עושים את החישוב במדויק בשאלה. עוד טיפ אחרון, הרבה פעמים הם שואלים לכם שאלה כזאת, והדרך הקלה יותר, במקום לחסר וקטורים, זה להשתמש בחוק השלישי של נימבה. אני אתן לך דוגמה. הגוף הזה בא, הגוף הזה במיוחד. הוא פוגע בו, מטיז אותו לפה. והוא ניתן את זה פה. בסדר? ועכשיו שואלים אתכם מה המתקף שפעל עליו, אוקיי? כדי לחשב את המתקף שפעל עליו, צריך לעשות את הוקטור הזה, פחות זה, וזה מגיע. אבל כדי לחשב את המתקף עליו, עושים את הוקטור הזה, פחות 0, כי הוא התחיל במנוחה, נכון? אז זה הרבה יותר קל לחשב את המתקף על הגוף שהתחיל במנוחה. אז אפשר... הגוף שלו... אז אתה מחשב את המתקף? הוא בפה, פגע בו, ואז ניתן זה פה. זה כאילו גוף אחד, זה גוף אחד וזה גוף אחד. אז הפואנטה היא שמאוד קל לחשב עליו את המתקף, ואז להגיד, נגיד עליו פעל פה, 100, מתקף של 100, אז עליו פעל בכיוון ההפוך 100, לפי חוק של 60 יותר. אז הרבה פעמים כששואלים אתכם על המתקף שפעל על אחד הגופים, תסתכלו על הגוף השני, תראו אם הוא התחיל במנוחה, או סיים במנוחה. ואז הרבה יותר קל לחשב את ההפרש עבורו. אז בכיוון ההפוך. זה קל, חסר אפס זה קל. אז בכיוון ההפוך. ואז עושים חוק שלישי, כן. אז בכיוון ההפוך, הגוף השני פועל בציר הזה. כן, כאילו אם עליו המתקף הוא 100 לפה, אז עליו המתקף הוא 100 לפה. אבל יש לו עוד מתקף. לא, זה המתקף כנראה. אבל הוא... חוק שלישי. זה. נכון, היה לו וקטור לפה, והשינוי זה לפה, לכן הוא סיפן. איך מחשבים לפרש בין וקטור הזה לזה? איך עושים הפרש בין וקטורים? זה הווקטור השקול ביניהם. זה פי 1, זה פי 2. וההפרש זה זה. אז כאילו הווקטור השקול שלהם זה השינוי של הווקטור של הגוף השני. וקטור השקול. זה כאילו האתנה של הגוף שעכשיו התחיל לזוז, זה כאילו הווקטור השקול. מה זה היה? סתם, שתדעו, יש שאלות שנותנים לכם בלי מספרים. בסדר? אתה מבין, אחי? תראה, כאילו נותנים לכם שאלות ואתם רואים שיש תנא מסוים מימינה, הסופים זה ככה, אז תסתרו שהתנא בכל ציר חייב לשם, אבל יש שאלה כזאת מבגרות, אני אשלח לכם. בעצם יש לכם. שאלה ממש חשובה, שאלה ממש חשובה. יאללה, ביי חברים.